מה עם הישיבה? למה ישיבה? איזה ישיבה? של מגמיקס. עם מי, אני ואתה? כן, אנחנו כל הצוות, איפה כל הצוות? מה קורה, הגעתם לרדיו תל אביב, היום מתארח אצלנו די-ג'יי אביאל ברנט לשעתיים מטורפות של שחורה והאוס. באיזה תוכנית? באיזה תוכנית? מגמיקס, מה זאת אומרת? עם מי? עם מי? מגמיקס, עם דולב אישליס. שלום, כאן שמוליק תייר, ולא רק אני שומע את מגמיקס, גם גיא דר, המפיק שלי. שלום חברים, ברוכים הבאים לאולפן רדיו תל אביב, כאן ברמת החייל. אולפן חדש, בעוד שעה מגיע אביאל ברנט להתארח במגמיקס, ספיישל של שנתיים, שחורה לעיתים, דנס האוס והגבות של עומרי. השולחן הוא חיכה לפלטה שעדיין לא הגיע, וזה יהיה קרה בקרוב. אתם מזמינים להאזין יום שישי בין 10 לחצות, רדיו חיפה, רדיו תל אביב, פייסבוק, מגמיקס, תעשו לייק. Today is gonna be the day that they're gonna throw it back to you. By now you should have somehow realized what you gotta do. I don't believe that anybody feels the way I do about you now. My soulmate, my summer and my face.